יצחק פנגר. יאיר עמר. יאיר נולד כלותם עמר, לוטם חמוד, ילד מתוק, אבל בשלב מסוים, בגיל ארבע וחצי, הוא עצמו שם לב שהוא לא כל כך רואה, מוסיפים לו את השם, ליאיר, שבעזרת השם זה יפתח לו את העיניים והוא יראה ככל האדם. האם פה נגמרו על הניסיונות? מה קורה בגיל ארבע עשרה? ומה זה קשור לאיזושהי תחרות מרצים? כל זה ועוד? בוא נשמע ממנו. יאיר, בוקר טוב. בוקר טוב, אורן. מה שלומך? ברוך השם. תודה רבה רבה שבאת, מאוד מעריך. העונג. אז תספר לנו קצת, תתחיל מההתחלה. טוב, אז ככה, נולדתי כילד רגיל לכל דבר. Mm -hmm. לא ראו עליי שום דבר. ארבע וחצי שנים אני חי ככל הילדים, אולי נראה כמו כולם, אבל לא רואה כמו כולם. Mm -hmm. ובגיל ארבע וחצי אני יושב מול תוכנית טלוויזיה, שם חני נחמיאס מארחת של... שלושה ילדים. לקוי ראייה עיוור ולפקה, מתחילה לדבר עליהם, להסביר מה מתמודדים ביום יום. בתור ילד קטן אני יושב ואומר לעצמי, מה זה, מה קורה פה? אני מרגיש קצת מבולבל, מתקרב, מתרחק, ואז קורא לאמא שלי, אמא, אני לא רואה איתו. אמא שלי קצת בהלם, מה קורה איתך? זה פתאום קרה. כן, היא לא מבינה מה פתאום קרה. מה פתאום ילד קטן נזכר אחרי ארבע וחצי שנים שהוא לא רואה איתו, מה קורה איתך? היא לא כל כך התייחסה לזה באותם רגעים ברצינות. התלהבת מהתוכנית בטח, ככה חשבה. כי זה אומרת, אולי שמעת את זה באיזה מקום, אולי בא לך איזה ג'ננה, הילד אומר הרבה שטויות בג אז uh, יום אחד, כשבחנוכה באתי להדליק את הנר, שמה לב מה קורה לילד שלי. זה סך הכל להדליק נר, לא צריך להיות פרופסור בשביל זה. <laughs> לא הצלחתי להדליק את הנר. אתה יודע, הפתילה, הייתה צריכה להרים אותה, לקרב בשביל להדליק. Wow. אמרה, בסדר, אולי גם זה אולי במקרה עוד נורא אדום אני אדליק אבל בפעם השלישית שראתה אותי רודף אחרי פרפר, והפרבר בכלל עף לו מהחלון, והוא כבר לא היה בבית, כשאני באתי לבורג שהיה בקיר ואני חשבתי שזה פרפר, שם כבר נדלקו לה שלושה נורות אדומות, היא כבר לא הייתה אדישה. זה כבר בתי חולים, עד, ש... עד שגילו שאני לא רואה טוב, <אנ> ושם באמת הוסיפו לי את השם יאיר, שיום אחד אני אעיר את העולם, יום אחד שאני אעיר, העיניים שלי התחילו להעיר. אולי הראייה הפיזית לא השתנתה. <אנ> אולי השתנתה בממדים קטנים, בכל מיני תרגילי נשימה שאני עושה, על פי השיטה של כל מיני שיטות שאני... <אנ> <אנ> אתה, אתה רואה, לא רואה, איפה אתה רואה איזה יום? היום אני לא קורא כתב קטן, אני כן רואה אותך, קורא, רואה אותך, את האולפן. ואני היום, קשה לי מאוד מאוד לראות כתב קטן בסידור. אם זה למרחקים, רישיון נהיגה, כרגע, לא יודע, כאילו, אני לא יכול להוציא. אבל אני מתנייד יפה, הולך, הולך, מתפקד. יש לי קשיים של דברים מאוד מאוד, זוויות קטנות שמאוד מאוד קשות לי, לפעמים שהן מכשילות אותי. אתה יודע, אם נגיד סתם ראיתי כתם, ראיתי, חשבתי איזה שקית על הרצפה, יש לי כלב בבית, אז ראיתי, חשבתי איזה שקית, זה היה פיפי של הכלב. לפעמים אני יושב עם חברים, רוצה לקחת גרעינים, אז אתה מכניס את היד לקליפות. אתה בא לטטות את הבית, אתה בא להרים איזה לכלוך, אתה מרים ג'וק, ואז הוא רועד. אז זה קורה כל מיני דברים, אבל לפעמים אתה לומד לצחוק על החיים. יש לקחת את הקושי ולצחוק עליו. ו... או לרדת ממנו. אבל מסתם ילדים, אתה יודע, ילדים סביבך, מהירים, ובטח, אתה יודע, זה לא פשוט. אה, יש האנשים שסביבי, זה... אז בדיוק זה הנקודה, לי את השם ליאיר, על מנת שאני לא רק אאיר את הראייה הפיזית בו, אלא שאני אתחיל לראות את החיים בצורה יותר טובה. באמת, במהלך השנים עברתי המון המון חוויות לא כל כך נעימות עם החברים. אם זה, לא יודע, חבר שאמר, בוא ננצל את הלקות ראייה שלו, יצאנו החוצה, לא מצא חן בנה, היה שם לי דבק של... דבק על הכיסא, כדי שאולי אני לא אראה, אולי אני אדבק לכיסא, וואו. כי לא ימצא חן בעיניי. Uh -huh. או זה ילדים שיורדים עליי, היה לי כינוי בבית ספר שמן ועיוור. שמן. זה היה... that, uh... הייתי, היום אני ברוך השם, כי לקחתי את אותו, את אותו ירידות והשפלות ואמרתי, אני הולך למנף. Pss. אני כל הזמן במצב של מינוף. וואו. כל הזמן הייתי ככה עד שבאמת התחלתי לעשות ספורט. התחלתי, הורדתי משקל מאוד משמעותי. ובגיל 14 בערך, עם כל האתגרים, הרגליים שלי התחילו להתעקם. פתאום, סתם באמצע החיים, פתאום? מה זה הדבר הזה? אחרי זה? כמה שנים הבינו שזה בעיה גנטית. אבל uh -huh. מבחינתי זה כמו שאיפה אתה לוחץ על המחשב, בעכבר, ויש את העיגול הזה שמסתובב, uh -huh. מסתובב, מסתובב, ואז פתאום זה נפתח. כן. אז ככה אני חושב שזה היה אצלי גם בחיים, זה היה כאילו משהו גן שכזה, פתאום היה התחיל. היה בפנים בתוכו ופתאום פרץ החוצה. כן, הוא פתאום פרץ החוצה, ואז הרגליים מתקמות, ולא סתם מתקמות, לא רק שאתה הולך, אלא גם בלילה. וואו. גם בלילה אתה מרגיש את הרגליים מתקמות. מתי שכולם ישנים... יש לא, מה זה דבר, זה כואב? זה ממש כואב. הרגליים, הצמו, הרגליים שלי היו נראית כמו בננה, ממש כאילו וואו. כלפי פנים, <אח> בצורה מאוד מאוד קשה, והייתי מאוד מאוד אוהב לשחק כדורסל, והיה מאוד קשה לי, אתה נופל, אתה קם, אתה נופל... תהיה, תנופ... אני אוהב לשחק כדורסל, אני לא יכול לוותר על זה. פש... עד שבגיל 17 שמים לי זוג של פלסטיקים על הרגליים. <אח> אמרו לי, שמו לי את הפלסטיקים, אמרתי, וואו, איזה, איזה כיף, איזה טוב. ובאמת, זה ככה, תפקדתי הרבה שנים עם הפלסטיקים האלה, גם הייתי פעם אחת בספורט של לקוטריה ועיוורים, שזה שדש... כדור שערים, שמעת? זה okay. שני שערים של תשע מטר, uh -huh. שלושה, ש... שלושה שחקנים בכל, בכל שער, כולם עם כיסוי עיניים, ויש כדור עם פעמון. וכשאתה זורק, אתה לא צריך לראות, אתה שומע, ככה קופצים. היום המשחק הזה מאוד מאוד אולימפי. השתתפתי בכל המסגרת הזאת, יחד עם הסאדים, עם הבעיות ברגליים. דווקא הפלסטיקים האלה עזרו לי גם להחליק את זה, לקחתי את זה למקומות טובים. אבל מן הסתם בהתחלה זה היה מאוד קשה, נכון? איך? בהתחלה זה בטח היה מאוד קשה. מאוד. איך התגברת, מה הרגשת על עצמך? מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? גם עיניים עכשיו, גם רגליים, כאילו, ריבונו שלנו, מחפש אחר No? בהתחלה היו הרבה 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 לילות של בכי, של כאב. Yeah. הייתי שואל את בורא העולם, למה? למה אני? Wow. למה דווקא אני? למה אתה מתנכל אליי? בגיל כל כך קטן, גם לקוטריה, גם נכות ברגליים. Mm -hmm. עזוב אותך רק זה, היו גם חבר'ה בכיתה ט' שהייתה שנה איום ונורא. איום ונורא. קשה לי לתאר את זה במילים כל yeah. כך... אני yeah. שמדבר איתך שזה פעם אחת לפני שבאתי לישון. מישהו לקח את הקופסה של הנס קפה האדומה ושם לי נס קפה על המיטה. וואו. ואתה בא לישון, המיטה שלך דבק, אי אפשר לישון. פש. אתה רוצה לפתוח את הארון שלך של ה... אני יודע, אם זה מתמטיקה, לא היה לי מחברות כמו של כולם. Uh -huh. מחברת אצלי זה מחברת. Uh -huh. מחשבון אצלי זה מחשבון. אצלי כל דבר היה גדול, אז הייתי צריך בשביל זה לא לוקר, הייתי צריך בשביל זה ארון. ומישהו היה שם לי, מחבל לי בארון, שם לי מזלגות, שמים לי... תמיד, אבל תמיד, אותם שנים באמת היה לי בכי וכאב, תמיד שאלתי לגבור עליהם, למ למה זה מגיע לי, למה עשית לי את זה? אז איך, איך פתאום קורה שינוי ואתה מחליט, אוקיי, אני לא נשאר שנה... מהזכות נקרא לזה. אה, לא, אז אז לא כל כך היה את כל ה... כאילו, אז לא היה את כל, כל הסמארטפונים, הבנתי, אם שלי היה סמארטפון, הייתי יכול לראות את השיעורים שלך. <laughs> אני זוכר שבניתוח, אחר כך אני אספר לך על הניתוח עוד שנייה. ואת ניתוח, אני זוכר שראיתי כמה שיעורים שלך. וזה <laughs> <laughs> נתן לי המון, זה הרים אותי קצת. <laughs> ו... <laughs> אבל באמת באותם ימים לא כל כך התרוממתי בגלל זה גם כאילו... הייתי בסטנדרט בסטנדר, כזה, כאילו, אלה, אני בבית ספר, כולם... הייתי חייב להראות, איך אומרים, לפעמים הרבה אנשים מראים חיוך בבוקר, יוצאים לעבודה, <אח> אבל בתוך הם מאוד מאוד עצובים. Wow. אז ככה אני הרגשתי, mm -hmm. עד שבכיתה יעוד מגיעה בגרויות, לחץ, בלאגן, ואני אומר, אני לא... אני אומר, אני יותר לא מחכה, כשאמרת, אני לא מחכה שיסתדרו בשביל להגיד, לא, לא, אני מאמין בבורא העולם ויסתדר, לא, אני דופק על השולחן, הולך, נלחם. וואו. אם זה בבר מצווה, אבא שלי מקליט לי את כל התפילה ב-MP3, ש... ואם זה להילחם, כמו נאמר, לעשות בגרויות כמה פעמים, לפחות שלוש פעמים, נגיד בגרות במתמטיקה או אנגלית כמה פעמים, וזה כל הזמן להילחם, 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 וואו. עד שאתה מגיע לשלב שאתה מסיים תעודת בגרות, אתה אומר, עשיתי את זה. יש משפט שאומר, אני חייב לתת את המאה אחוז שלי לתוצאה, mm -hmm. אבל אסור לי לתת לתוצאה להיות מאה אחוז ממני. וואו, ברגע שאני נותן את ה-100% של התוצאה, התוצאה היא לא חלק ממני. זה שקיבלתי 100 או 60, אני עדיין מרגיש אני לא או מלך או אפס. אני תמיד מרגיש טוב. אצל בורא עולם, אני תמיד אומר שאצל בורא עולם תמיד אני שווה, לא משנה אם אני כאן או כאן. אז אני תמיד אשאף להכי גבוה, כדי, לא משנה לאיפה להגיע, אבל תמיד אני אשאף להכי גבוה, לא כדי לראות כמה אני יכול לממש את הפוטנציאל שבורא עולם נתן לי. מדהים. אז אפרופו לממש פוטנציאל, מה זה המיקרופון מזהב פה שאני רואה? לפני המיקרופון, לפני בגיל 19 הייתי ספורטאי אולימפי. מה אתה אומר? בענף החתירה בבירקון. וואו. Wow. התחרתי והייתי מועמד לאליפות עולם. וויתרתי על אליפות עולם כי הייתה בראש השנה. וואו. Wow. ופה למדתי סוד גדול לחיים. כן. Okay. אולי ויתרתי על מדליה שאני יודע לי את הפוטנציאל להגיע לשם. Mm -hmm. היה לי פוטנציאל ענק להגיע לשם. אבל העברתי לעצמי, כמו שבקבוק תוריד לו את הגבולות שלו, הוא okay. מאבד את המהות שלו כבקבוק. כוס תוריד לה את הגבולות שלה, היא מאבדת את המהות שלה ככוס. Mm -hmm. אדם תוריד לו את הגבולות שלו, הוא מאבד את המהות שלו כאדם. אדם חייב לדעת לשים לעצמו גבולות. אם ברוך השם יש לנו את התורה, שומרת עלינו, את ספר המידות, ברוך השם אני כל בוקר זוכר ללמוד דוחות צדיקים. Oh. רואה כמה, הזמנתי. יש לנו ספרייה שמגדילה לנו ספרים, הזמנתי לי ספר בגדול. כל בוקר אחרי התפילה אני יושב רבע שעה, חצי שעה, mm -hmm. ללמוד, להבין שיש גבולות לאדם, ואם הוא יהיה לו גבולות ממוצקים, mm -hmm. מדי. אז ככה זה הסוד הגדול שקיבלתי שם. מדי. אחרי החתירה הזאת עברתי ניתוחים נורא קשים על הרגליים. Mm -hmm. עכשיו, הרגל... היום הרגליים שלי לא עקומות, ברוך השם. אישרו uh -huh. לי את שני הרגליים, עברתי ניתוחים נורא נורא קשים. וואו, זה גם שיקום, זה לא רק בטח... עכשיו, שיקום, עכשיו זה תקופה ארוכה על כיסא גלגלים. וואו. ו... אבל אולי בימים הראשונים התחלתי להגיד, בגלל שקשה לי אני לא יכול. Uh -huh. בגלל שקשה לי אני לא מסוגל. אבל באותם רגעים... פתאום משהו השתנה, משהו השתנה כאילו נשמתו של שמשון הגיבור התעברה בי ואמרתי זהו, <laughs> זהו, וואו. זהו, לקחתי את הכיסא גלגלים, הייתי עושה מעל כמעט כל שבוע מעל 20 קילומטר עם הכיסא. וואו, תחשוב, שכרית משחר... מהבית לתפילה זה קילומטר אחד, זה <laughs> וש... לא חזור שתיים, שכרית מנחה ערבית פלוס שיעורי תורה, פלוס לקום כל בוקר מוקדם כדי לעשות 6 קילומטר עם הכיסא גלגלים. מדהים, <laughs> <laughs> וזה בי להגיד, למרות שקשה לי, בכל זאת אני יכול מסוגל. כן. ועשיתי את מה שהרב שלמה וולביין אמר בספר שלו, בעל אישור. כן. הוא אומר שכשאדם מדבר לעצמו, הוא, הוא מאורך כוחות נפש בעצמו. Mm -hmm. אז אחת... לקחתי מהרה. כן. התחלתי להגיד לעצמי, יאיר, אני מאוד מבין שקשה לך. ש... יאיר, אני מאוד מבין שכואב לך. <laughs> למרות זאת, אתה יכול למסוגל. וואו. הדבר הזה הרים אותי, וכאילו באמת, משם הייתי הולך לעשות מתח, וספורט, ושום דבר לא עניין אותי. <laughs> אמרתי, קשה לי, <laughs> אבל... יש, כל הזמן יהיה קשה, כל הזמן יהיה משהו, אבל מה, אני ארחם על עצמי, אז כל הזמן נעתי לפעולה. וברוך השם, אחרי כל, אחרי כל הדבר הזה, גם אני נותן מדי פעם הרצאות ושיחות. וזה, כשאני עוזר לאחרים, אני מרגיש שזה מלא יותר, <מח> ואני מרים את עצמי. ואז מה זה המיקרופון הזה? ואז, ברור <laughs> השם, כל הזמן אני מתפלל, ברור העולם, תן לי ממה שאני עברתי, Aha. לזכות את הרבים. תן לי לזכות את הערבים, תן לי לזכות את הערבים, זה החלום שלי. כשאני <laughs> מחזק מישהו אחר, אני מרגיש מלא, מרגיש, <laughs> מרגיש בן אדם אחר. ואז אני מגלגל בפייסבוק, ואז אני רואה את תחרות מרצים 2021. וואו. <laughs> אומר, וואלה, יש תחרות כזאת, <laughs> אני חייב להיות שם. טוב, אני שולח תופן, אני מתקשר לאותו בחורה שמארגנת את המקום, ואז היא אומרת לי, תשמע, נשאר מק כמה מקומות אחרונים ואתה חייב להגיש בקשה. כמה מתמודדים מגיעים? אה? כמה מתמודדים מגיעים? אה, סך הכל היו 26 ש... מתמודדים, ובאמת היו, לא, ש... היו, היו עוד עוד עשרות, מאות עשר... אה. אנשים שהגישו מועמדות. אה. היו כל מיני במות, היה במה של תזונה, במה של בריאות, במה של ילדים. אני השתתפתי בממה של התפתחות אישית ורוחניות. יפה. והיו שם 26 אנשים. היו איתי מתמודדים עם דוקטורים, מרצים מבן גוריון. וואו. היו באמת אנשים משכמם ומעלה. כמה זמן יש לך לדבר שם? איך? כמה זמן? דקות. עשר דקות? עכשיו בעשר דקות זה נורא קשה לדבר. הרצאה של 50 דקות, תביא עכשיו, אפשר לעלות, דבר, צחוקים, כיף. הרצאה של עשר דקות אתה חייב להביא משהו, משהו מאוד מאוד מרכזי וחזק. מה היה המסר העיקרי שהעברת שם? המסר המרכזי זה בדיוק מה שאמרתי לך, לקחתי את הסיפור, mm. בקצרה סיפרתי אותו, ואז במהלך ההרצאה ישבתי, אמרתי להם, סליחה מכבודכם כואבת לי הרגל, פש... ואז אמרתי להם, למרות שעכשיו, אני עומד למרות שקשה לי, גם אתם קומו עכשיו. קומו מהכיסאות שלכם, וואו. קומו עכשיו, צאו רגע מאזור הנוחות שלכם, ולמרות, אני מאוד מבין שקשה להם, אמרתי לכם, אני מאוד מבין שקשה לכם, אני מאוד מבין שכואב לכם, למרות זאת אתם יכולים ומסוגלים. ש... וזה היה המסר שלי, וזה באמת, בור, אני ברוך השם, ברולם זיכה אותי להגיע ל, ל, לתוצאה הזאת. באמת שעשיתי את, את ה... זה מקום זהב. ראשון? באמת, מקום ראשון, אני חושב שזה <laughs> מקום מאוד <laughs> לא נכון. בקרון הזהב. <laughs> <laughs> אני עוד לא מעכל את זה בכלל. יפה, וואו. ב-29 <laughs> לשישי, ברוך השם, יש שם עוד... <laughs> אה, ציוני אמריקה, <laughs> יש הרצאה נוספת, אותה הרצאה, מול הרבה מאוד אנשים. <laughs> יש שם באמת חלום שלי, <laughs> <laughs> גם השאיפה שלי לתת את המאה אחוז לשם. להגיד שם מזמור לתודה, באמת, מול קהל גדול, כי אני חושב שזה זה מעבר לכל החיים שלי, זה היה מעבר לעבודה הפיזית, מעבר להשתדלות ה... אז איך אתה תמיד אומר בשיחות שלך, אני מאוד מאוד אוהב את זה, אתה אומר, מה שהפלא יועץ נראה לי מביא את זה, מה שהמוח מצייר, הגוף מייצר. יפה, יפה מאוד. ואני חושב שלהגיע לתוצאה, זה לא רק העבודה השיזיפית לעשות, לעשות ולעשות. זה שלב בין תפילה, הרבה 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 תפילה, הכל ההמחשה בדמיון, mm -hmm. והתפילה, המחשת בדמיון, והעשייה. כששילבתי בין שלושתם, מדהים. אז, אז ראיתי איך אני נע יותר לפעולה, וגם עשיתי את מה שרבי אורחם אמיר, והוא אומר, כל המאמין בעתידו והוא בוטח בו, mm -hmm. עתידו מובטח. מדהים. יאיר, תודה רבה רבה. אני חושב שכל אחד מאיתנו קיבל פה שיעור, למרות שכואב לך, למרות שאולי יש לך את כל התירוצים שבעולם, אם אתה רוצה להצליח, אז אין דבר שם לפני הרצון. יאיר, היית בשבילנו השראה אדירה, אני חושב. תראה כמה כל אחד מאיתנו שמתמודד, תאמין, אם זה לקות ראייה, שזהו, אני הייתי סוגר פה את העניינים. די עוד פעם ועוד פעם, בגוד פעם אחת, אין לי כוח, לא עוד פעם, אני עושה את זה למרות זאת. אתה עכשיו ילדים צוחקים, שופכים לך, מה, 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 קפה נמס על, על המיטה, כאילו, די, בא לך למות פה וזה נגמר הסיפור, לא, אני ממשיך, עכשיו הרגליים מתעקמות, כאילו, די! חותר מקצועי, ניסיון של ראש השונה, של ראש השונה, מה, מה, תקשיבו, אולי נמצא היתר, אני, אני רק עושה ככה עם החותר קצת, לא, לא, אני חושב שיאיר, זה היה בשביל שיעור אדיר, ללכת עכשיו, לדבר מול קהל, להבין שהשליחות שקיבלת מבורא עולם, זו שליחות שאתה יכול להעביר אותה הלאה, ולזכות במיקרופון הזהב, מדהים, להתמודד עם כל מיני כאלה שמדברים יום-יום, אוקיי, שהם מבינים הרבה, אבל אני חושב שדברים שיוצאים מן הלב, נכנסים ללב. אז הנה, נכנסת לנו ללב זה ודאי. רוצה לאחל לך, שיהיה לך המון הצלחה בכל מה שאתה עושה. תודה שחזה. רבה רבה. שתמשיך לזכות את הרבים כמו שאתה רוצה, ולקדש שם שמיים ברבים. אני חושב שכל אחד מאיתנו ילך הביתה, יחשוב, למרות הקשיים, אם תרצו, ואמרו את זה לפנינו, אין זו אגדה. אז העיר, תודה רבה רבה, שיהיה לך בהצלחה בכל מה שאתה עושה. תודה, תודה. ושגם אנחנו ניקח קצת השראה ונמשיך. שיהיה לכם ל"ג בעולם שמח מחר, ונתראה ונשתמע בעזור הש